כל היום תלונות, את מתלוננת על הבן, על הילדים, על כל העולם כולו, על העבודה, על הקדוש ברוך הוא, על הבגדים, על עצמך. מתלוננים על ארץ ישראל, ארץ אוכלת את יושביה. זה לא הראשונה שאת מתלוננת, עם ישראל מתלוננים במדבר, כפוי הטובה. הם באים, הם רואים שיש להם ארץ זבת חלב ודבש. כל אשכול ענק הזה, מרימים אותו כמה, 12 נשיאים, מרימים את האשכול. אתה מתלונן, אומר, ארץ אוכלת את יושביה, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לך לטובה. באותו יום, הם באמת ראו הרבה הרבה נפטרים. ולמה השם יתברך עשה את זה? שהענקים מטפלים במתים שלהם, ואז הם לא יסתכלו איך שאתם תרים את הארץ ומרגלים את הארץ. כלומר, מה שהשם יתברך עושה איתך, זה לטובתך. תפסיקי להתלונן. לא נראה לך כל כך טוב. לא נראה לך כל כך טוב, אבל מה שהשם יתברך עושה איתך, זה לטובתך. אני צריך, וכל מה שעושה את זה, אתה רואה, זה כל הזמן אתה צריכה לראות ולראות. השם המוביל, הוא מוביל. אז התלונות ירדו בחצי. כי לא אוהבים אנשים מתלוננים, רק אוהבים אנשים שאומרים תודה ועוד תודה. להתלונן זה לא בעיה, העיקר להרגיע את עצמך בתודה.